היום אנחנו שמחים, גאים, ואוהבים לארח כאן באולפן את עורכת הדין, חברת הכנסת, טלי גוטליב. אני זוכה לראות אותך במציאות. ראינו אחד את השני מלא פעמים. מה קורה? ברוך השם. איך הכנסת? צריך לעבוד בה. אני חושבת שאם יש משהו שאני יכולה להגיד על עצמי בשלושה חודשים האלה, שצריך לעבוד. אתה לא יכול לחכות רגע אחד שמשהו יתרחש בלי שתתאמץ אליו. צריך להגיד שאת נואמת לא רע, נתת שני נאומים. למה רק שניים? לא, שני נאומים, שני נאומים, מה שנקרא, כבר נתת לקלאסיקות. אחד, כמובן, הנאום, ואולי נתייחס אליו מאוחר יותר האישי על, על, על ביתך. ואחד הנאומים השבוע, שבעיניי, ומוביל אותנו לנושא הבא, בוא נראה קטע מתוכו, טלי גוטליב בכנסת על ניכור הורי. באחת בלילה. אם אני הייתי נותנת לקנאה, לשנאה ולרגשות הכי מכוערים להוליך אותי בהליכי הגירושים, הייתי יכולה להשאיר את הגרוש שלי, שהוא אבא מדהים לשלושת ילדינו, יכולתי להשאיר אותו בלי כלום. למה? כי בחסות החוק הישראלי, לגברים אין סיכוי בהליכי גירושים. ותקשיבו טוב, ותקשיבו לי טוב, ולא מעניין אותי מה תגידו פה. אני שמתי לי למטרה להיות פה ושופר של אבות בישראל, שזכותם להורות ולהיות אבא זהה לזכות שלי להיות אימא. ואני אינני טובה יותר מגבר, גבר אינו נחות ממני. כן, אכן כן. אני אגיד לך מה, בשבועיים האחרונים התאבדו שניים, אני רוצה להראות לצופים. במקום לפתוח עם זה מהדורות, עם ההתאבדויות של גברים, אני מוצאת את עצמי בכל מיני דברים מזויים ודחוקים שהכנסת לפעמים במליאה מתעסקת בלילות הארוכים ובפיליבסטר שעושה אופוזיציה. אז הכי קל, מה שנקרא, לעמוד מנגד קואליציה. אבל אני אגיד לך את העמדה, שנייה לפני זה, אני אגיד לך את העמדה הרגילה של הפמיניסטיות ושל העמדה, לדעתי העמדה המערכתית, מבתי המשפט, עבור בעובדות סוציאליות וכל המערכת, מה שנקרא, the establishment, הלוויתן, הוא רואה בגברים תמיד את הצד האשם. כלומר, כמעט כל מי ש... המכבס הזה לא רק רואים בגבר את הצד האשם, רואים בגבר, אתה יכול להיות האבא הטוב ביותר, ברגע שאתה נכנס להליך גירושים, אתה תהפוך להיות אלים, סוטה, שקרן, פרזיט, אבא לא ראוי, צריך לבדוק את המסוגלות ההורית שלך. אבל אם אתה מעז להגיד את זה, אומרים לך, אתה מיזוגן, נגיד אפילו לך, נגיד, מיזוגנית, שוויוניסטית, לא פמיניסטית. אני וארגוני אנשים, יש לנו מסע ארוך וקילומטראז' גדול, אני מביאה את מה שאני אומרת על בימת הכנסת, אני שם את הקרביים שלי על בימת הכנסת, חושפת את הסיפורים האישיים שלי, כדי שזה יהיה ברור שאני מביאה את זה מדם ליבי, מניסיוני ומידענותי. אם אני אחשוש מארגוני אנשים, אז הסיטואציה והתופעה הנוראית שהיחידים והראשונים במעלה והחשובים שסובלים ממנה זה ילדי ישראל, לא יעלה על הדעת שהורים יתווכחו על המשמורת, ירחיקו אבא מהילדים, או אמא, זה לא משנה. אני רוצה להראות לך, כן. וואטסאפ שהגיע לנו, תסתכלי. תמונה של רגיל, אני אקריא לך. כותב האבא, אני אשלח לך, הילד, אני אשלח לך תמונה של התעודה שאני אחזור לבית, אשמח שתשלח לי את התעודה. ערב טוב פלג, הוא כותב לילד. ערב טוב אבא, יש לי סימסטר, זה הפסקת של שבועיים מבית הספר. אז למה אתה לא בא לאבא? לא ידעתי שאתה בחופש, אני בא באפריל. כלומר, האירוע הזה, ואני מכיר אותו מאנשים, מחברים. זה נחלק תמיד לשניים. מי שחווה את זה ומי שלא חווה את זה. מי שלא חווה את זה לא יבין לעולם את התופת. תראה מה כותב לי היום, אני קיבלתי באמת מאות הודעות, אבל דוגמה אחת, בשמי ובשם עוד אלפי אבות ששרדו את תופת מערכת המשפט ורשויות הוצאה לפועל ומשרדי רווחה, מברכים אותך ותומכים בך ואת עבודת הקודש שאת עושה למען ילדינו ולמען הצדק. אני נבחרת ציבור ויש לי חובה להתעסק בנושאים שאף אחד לא רוצה לגעת בהם. אבל איך מנצחים את המערכת הזאת? הנה, בקלות, בגלל שאני אסביר. עונות מופת קצרים, עם אצבע, מה שנקרא, בתוך העם. חד, ביטול חזקת הגיל הרך, הנחת עבודה בתוך החוק, שההורות היא שוויונית, נקודה. אתה לא מתווכח על זה. ידע אבא שחובתו להורות, תדע אמא שחובתה להורות, זה לא שלך יותר, זה לא שלך פחות. גם הורים, אבות ואימהות, צריכים לזכור, נפרדתם, זה שלכם. כן, אני לא מצליח להבין איך, תראה, יושבת ראשת, הזאת שמדברת תמיד בנכדה של ההוא, מרב מיכאלי, היא שנים דיברה, היא גם התנגדה לחזקת הגיל הרך. מצד שני, אנחנו יודעים, אני בכוונה משתמש באישי, כי האישי זה אומר הכל. היא התנגדה לפונדקאות, עשתה פונדקאות. הבעל שלה מגדל את הילד, הוא אצלו הילד וכו'. אז אני טועה, אולי היא תהיה השותפה שלך לביטול חזקת הגיל הרך. למזלי הטוב, איזה יופי. יש לי קואליציה עם 64 מנדטים. והם הולכים איתך? בוודאי, זה חלק מההסכם הקואליציוני, וסמוטריץ', השר סמוטריץ', לגמרי בתוך העניין הזה. כל מי שמגיע מתוך מערכת המשפט יודע שגבר נרמס.
והזכויות שלו נרמסות בתוך הדבר הזה שנקרא גירושין. אבל בסדר, אבל נגיד עשית את חזקת הגיל הרך, אבל אחד הקטעים, וזה, אתה יודע, אתם אומרים ש-99% מעורכי דין מוצאים לאחוז אחד שם רע, אבל זה גם כן, זה גם נתון בספק, אם גם לאחוז זה... בוא נאמר את זה כך, חלק גדול מהמלחמות האלה, מהטירופים האלה, מהתיקים על אלימות. די, די. זה עורכי דין. עורכי דין, אני אומרת את זה, בוודאי ובוודאי. הם עורך דין. תקשיבו, אני לא אקח מעצמי את הזיכרונות הקשים שלי מאולמות בית המשפט, בתיקי אלימות במשפחה, זאת ההגדרה שלהם, תיקי אלמב, שגבר נורמטיבי, את יודעת, מדברים איתי אנשים משירות הכבאות, מהמשטרה עצמה, מאיפה לא שחוו את זה על הבשר שלהם, שברגע אחד ובאבחת תלונה שאין מאחורי הדבר וחצי דבר, הם קודם כל מורחקים מהבית, מורחקים מהילדים. עוברים תהליך של מסוגלות הורית, זה כאילו, זה תחנות רוח, אז אני פה כדי להפוך את המלחמה הזאת, אגב, וגם לפגוש ילד במרכז ביקור, זה לא שלגל. תקשיב לי טוב, אתה לא עושה טובה, אני לא מאחלת לשונאים שלי לפגוש את הילדים שלהם במרכז קשר. לא מאחלת את זה, עכשיו תבינו, זה שיתוף פעולה. והגישור לא עובד, כל הדברים... תקשיבו לי טוב, כל הטירוף הזה, שמכריחים אותך ללכת ליישוב סכסוך, גישור, כל הדבר הזה, זה רק מעצים כוח לעובדים סוציאליים, שאני לא מזלזלת בהם. קצת זה, אני חושב שהם יוצרים יותר בעיות לפעמים. אנחנו יפה מאוד, הנחות העבודה לא מקובלות עליי, ואני כמחוקקת, וכנבחרת ציבור, וכמופקדת על שלום הציבור, ועל שלום ילדי ישראל, אני לא אתן לזה יד ולא עוד דקה אחת. אז אני משמתי את הקרביים שלי בכנסת, כדי לחולל את המהפכה הבאה. ביטול חזקת הגיל הרך, זאת הנחת העבודה. זאת אומרת, ברירת המחדל היא... ביטול, כלומר, ברגע שמתגרשים, ההורות היא שוויונית. אם לגבר לא יתאים, תשלם. תשלם. לך לא יתאים, תשלמי. אם לא, הורות שוויונית. חצי חצי. ואתם צריכים להבין משהו, זה ימנע את כל הסכסוכים, את כל הקרבות מהסף האלה, בחסות ובעידודם של עורכי דין, שכותבים כתבי טענות, שנואים, מסואבים, מסניעים, מישהו אמר לי פעם שעורך דין של גירושים, שהזוג לא רוצה לריב ומוכן להתגרש יפה, הוא מרגיש כמו קברן שהגופה פתאום קמה ומדברת איתו. הם רוצים את המלחמות האלה. אז אני חייבת לומר לך אותי, אני לא מוכנה לשמוע את הקולות האלה ואת הרעשים האלה ואין לזה תירוץ. אני עכשיו, אני מחוקקת, זה תפקידי. סבבה, בוא נתקדם הלאה. אני אשמור על ילדי ישראל ואשמור על זכויותיהם של אבות. ואני רוצה לדבר איתך על נשות ישראל. נשות ישראל הכי מושמצות. אני מדבר על עובדות תעשיית, בוא נספר ככה. לפני כ-3 שנים הוציא מי שהיה אז פרקליט המדינה, הרקטור המפורסם, מר שי ניצן, תקנה. לא חוק, לא חוקק בכלל, תקנה לפי הריקוד לפדנס, הריקוד... הנחיה. הוא מעשה נלווה לזנות. עכשיו, לא ברור מה הדבר הזה, אבל סגרו את כל המועדוני חשפנויות בתל אביב, לא בכל הארץ. אני הייתי נגד זה, בכל... רגע, לא משנה, זה תקנה, אבל בסוף התברר, בית המשפט, בכל זאת, במדינת ישראל, הכנסת צריכה לטפל בזה. הוועדה להגנת האישה, למעמד האישה. קידום מעמד האישה. כן, קידום מעמד האישה. קידום מעמד האישה. של פנינה תמנו שטה, ערכה דיון, אז אני מבין שלא הזמינו את כל בעלי המקומות, בסדר, הם אפשר להגיד עליהם... מה אתה מדבר? לא הזמינו את חברי הכנסת ועשו את זה בניגוד לתקנון, כי היה לנו פיליבסטר לילה לבן עד 8 בבוקר, ואת הוועדה היו צריכים להתחיל 6 שעות מאוחר יותר, זה התקנון. 5 שעות זה המינימום, זה דחוק 6 שעות. אבל רגע... ובכוונה קיימו את זה, אחרי פנינה תמנו שטה לא הייתה בלילה הלבן. כן. קיימה את הוועדה, במיוחד כדי שחברי הקואליציה, או הניחס וחלילה, לא יהיה בוועדה. אבל הדבר המדהים הוא, שהם גם בהתחלה לא רצו לתת לנציגת ארגמן, זה ארגון הנשים שמבקשות לעזוב את זה. בדיוק. בסוף נתנו לה להיכנס, ואז קורה בדקה, אחרי שעה של דיון... ההשפלה הבאה בחסותה של פנינה תמנו שטה. בואו תראו, זה גננת, את אישה מספיק בוגרת, ואת הגעת כאן כדי להשמיע את העמדה שלך, ואני מצטערת. אני לא צריכה לבקש ממך כמה פעמים להיות בשקט. תצאי החוצה. תצאי החוצה. תוציא אותה החוצה. תודה רבה. לא יוציא אותי מפה. את יוצאת החוצה, כל טוב. באמת, יש גבול. אם הייתי מתנסית עלייך, הייתי משאירה אותך. אני אתנהג אליך באותו הדין כמו עם כולם. תוציאו אותה. אז תרגיעי אותה. סגלוביץ' ו... כן, הם לא מסתכלים. מדובר בחשפנית ש... זה לא משנה. אנחנו לא נשפוט אותה מוסרית. ממש לא. אבל היא באה להשמיע את עמדתה. אני רוצה לומר לכם משהו שמאפיין את הוועדה לקידום מעמד האישה ובכלל את הפמיניזם הרדיקלי.
כל מה שלא מתיישב, אבל בול, בול עם מה שהן טוענות, זה טרור הרי. לא סתם גדי טאוב אומר את זה, זה הרי טרור. טרור לגמרי. טרור פמיניסטי, סותם פיות לכל מי שחושב אחרת. אלא אם כן מדובר בסבטלנה טפיליצקי, או כל דבר שלא יתאים לה... מה שלא מתיישב להם בול עם ההגדרות שלהם, עם פטרנליזם והיהירות שלהם, פטרנליזם יתר, יוציאו אותה בבושת פנים סגלוביש, ככה אתם רואים. כן, זה לא נעים. אני, אם היו עושים את זה בפני, הייתי ישר אומרת, תרגי, אל תצאי החוצה, גברתי היו"ר, תרגי, מה קורה פה, בואו נשמע. תכבדי, הרי כל העניין, יושבות שם פמיניסטיות מארגון, זה מגור. אישה, אתם מצפים, אני תמיד אומרת, אנחנו, אישה, יש בה איזה משהו יותר נעים, יותר רך. לא קשור, היא מהמסכנים, היא באה לצעוק את מה... לא יעלה על הדעת שבוועדות בכנסת בכלל, ואני אומרת לכם את זה, גם אני לא חשודה בנימוס יתר, אבל אני לעולם לא אפגע בכבודו של אדם. לא תלביני פנים של אדם. לעולם לא, שלא אם לא יאמין, חס וחלילה בניסיון שאני אחטא בדבר הזה. עכשיו רגע, בסוף הדיון, גברת חברת הכנסת... אבל איך היא מעיזה, איך היא מעיזה, לבחור במקצוע שלא מתאים לפנינה תמנו שטה, שלא מסתדר לפנינה תמנו שטה עם האג'נדות שלה. אגב, עכשיו תקשיבי מה מצחיק, בסוף הדיון, חברת הכנסת תמנו שטה אמרה שלא מעניין את החוק יסוד כבוד האדם, ולא מעניין את החוק יסוד חופש העיסוק, היא נגד. עכשיו אני בא ואומר, מה זה את נגד? מה זה, לא שאני בעד, אבל מה זה את נגד? מה את? זה יותר מאהרון ברק אפילו. אתם יודעים מה המזל? אני אסביר לכם מה המזל. ועדות הכנסת, מה שהם עושים, מה הכוח של ועדה בכנסת, יש בהם נציגים כמובן על פי התקנון גם של אופוזיציה וגם של קואליציה. בוועדה הזאת, פנינה תמנו שטה, יו"ר הוועדה. אבל גם אם היא תרצה להעביר חוק, לאן זה מגיע? לאן? לקואליציה. יפה מאוד. לכנסת, ואנחנו 64 חברים, ואני לא אתן, לא אתן, במשמרת שלי, שום חוק פוגעני. אני לא, אי אפשר לעבוד עליי, כל החוקים הדרקונים האלה עם הפוטקטורות והסיסמאות, באתי מהשטח, אני יודעת... אני אמרתי דבר אחד היום, טלי, אמרתי דבר אחד, שי ניצן וכל הפרקליטות וכל החבר'ה שדואגים לבנות האלה, יש למי לדאוג, יש עשרות אלפי נשים בדואיות במעמד של כלום, כאילו הם חד-הורית גרושה, אבל בממד של כלום, ואתם, לטובתם אתם לא עושים כלום, למה? כי אתם לא יכולים. על מי אתם גיבורות? על הגברת הזאת שזורקים אותה. בוא נראה אתכם, בוא נראה אתכם מטפלים בדבר הזה. אני רק... עשרות אלפי נשים מומללות. אני רק אומרת כאן, אני מזכירה לעם ישראל, בסדר? אנחנו, אין לנו מונופולים על מוסר. אין. אנחנו צריכים לאפשר לאדם, אני בכלל מותח... אני גם, אין לי מונופול הזה, כן, השאלה איפה זה נמצח, איפה זה נמרח. אני רק אומרת לכם, היהירות וההתנשאות הזו, כלפי בחירות של נשים, אני לא מוכנה לקבל את זה, לא במשמרת שלי. עכשיו, אם כבר ביהירות, בוא נראה קטע מוועדה שאת כן השתתפת בה, זה פרופסור צבי כהנא, בוא נשמע אותו על הרפורמה המשפטית. הרעיון הזה, שאלה יקבעו בהליך, גם אם ייקח חודשיים, בכנסת אחת, גם ברשות המכוננת, הוא פשוט רעיון שגוי, תיאורטי. אתה צודק, זה צריך להיקבע בחדר סגור על ידי תשעה אנשים שמדברים אלו עם אלו. זה הדרך הדמוקרטי לקבוע שניתנה חוקה למדינת ישראל. אז מי עכשיו את התורה? איך מתקדמים הדיונים בוועדת חוקה? אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו באנו לחוקק ואנחנו יודעים לחוקק, ובשונה ממה שהתרגלו בעבר, יושבים בכנסת כמה משפטנים מנוסים מאוד. אי אפשר לחרטט אותך. אי אפשר. אנחנו מגיעים לוועדות האלה, מגיעים אנשי אקדמיה, פסק דין כזה, לא פסק דין כזה, אנחנו יורים, עונים, אנחנו לא נכון, היה ככה, אנחנו, מה שנקרא, אנחנו בודקים אותם על העומק, אי אפשר לעבוד עלינו, ואנחנו באנו לחוקק, אנחנו יושבים מדי יום, לרבות יום ראשון, בוועדת חוקה שעובדת שעות. גם כשהאופוזיציה הדירה את רגליה, כן? עכשיו עושים לנו שביתה איטלקית, אין בעיה. גם כשאתם לא משמיעים את הדעות הנוגדות, באים אנשי אקדמיה, באים סטודנטים, כל אחד... כלומר, יש דיון... אמיתי, ענייני, יו"ר הוועדה שמחה רוטמן... אני רוצה לשאול, יהיו פשרות, לא עניין של פשרות, יהיו הסכמות גם בסוף אני חייבת לומר לך... עם האופוזיציה? אני חייבת לומר לך, האופוזיציה לא מטרידה אותי. לא אופוזיציה, עם האקדמיה. אני לא מחפשת הסכמות, אני מחפשת היגיון. אם היו מציעים לי משהו אחר שהיה מניח את דעתי... הם אומרים שזה הורס את הכלכלה, את ההייטק. בסדר, אני אגיד לך במה הם עסוקים. יש איזה משהו... הם שורפים מחסנים עכשיו. שהפקידים, כן, אנחנו לקחנו להם, אנחנו נוגעים להם קצת בגבינה, אנחנו מזיזים להם, אנחנו דואגים לעם ישראל, אנחנו רוצים... אגב, אם הם עושים שביתה, יהיה בעיה למלות את שורות הפרקליטות בעורכי דין? בטח, ממש אנחנו נהיה, ממש יהיה לנו קשה. יהיה אפשר למצוא אנשים. אם פקיד שלטון, שיש לו סמכות ביד, ועושה בה שימוש לרעה, וחושב שהוא... אני גם כמובן לקצץ פנסיה תקציבית לכאלה. אז אני בדיוק, כמו החוקר, יואב תלם. הנה, רגע, אז הגענו. אני אגיד לך מה הבעיה שלי בפעם. בבקשה.
הרפורמה שלכם. כן. במקום, אני הרי אומר כבר שאני, מי שומר על השומרים, אחי, ואני אמרתי, דבר ראשון, צריך להקים גוף ביקורת על המשטרה והפרקליטות. נכון. ולטפל, אבל מה? בגלל זה, בגלל משפט נתניהו, הלכו על משהו אחר, כדי שלא חס וחליל לא יגידו. אז כש... והיום רגע, והיום מופיע, היום נגמרה חקירה נגדית של ג'אק. מחר תתחיל ה... זה. אז קודם כל, תנץ יואב תלם, שהוא הדמות הבכירה ביותר. מספר שתיים, סגן ראש אגף החקירות. הודעה היום, בוא נראה את השקף אחד. זה ציוד של אביתר ברון, משפט נתנץ יואב תלם, סגן ראש אגף חקירות, מודה כי הוא לא מכיר את הפסיקה לפי אסור לעשות שימוש בבני משפחה כדי להם על חשודים. לאורך החקירה הנגדית רואים הרבה מאוד קטעים בהם החוקרים מאיימים על בני משפחת אלוביץ' אם לא ישתפו פעולה, יבולה לבני משפחתם. אחר כך, המשך חקירה נגדית, תאמו לי לזה, שקף הבא, חן, ג'אק חן, אני אומר לך שאתם עשיתם שימוש חריג בבן כדי להפעיל לחץ על אבא שלו, וזה חריג ופסול מכל פסול, אסור על פי כל דין זוועתי מעורר אימה, וזה החריג, תלם, אני אחראי על החקירה, וזה מהלך חריג, ולדעתי לא פסול. והמהלך הזה קיבל את אישור הדרגים הממונים, תלם, כן, מבחינתי זה מפקד היחידה, וגם הפרקליטות, חן, תלם, אני מניח שהפרקליטות הייתה מודעת למהלך הזה, יש ליווי עדיק ושיח רציף איתם. עכשיו, האיש הזה, הוא כמובן, שנייה, בוגר קרן וקס, יחד עם יונתן תדמור, שעליו הוא עבד על תיק 3,000, שגם הוא בוגר קרן וקסנר. האיש הזה מעבר ליהירות ומעבר ל... פשוט ככה, הוא לא זוכר, הוא לא יודע חוקים, הוא לא מכיר את התיק, הוא לא מכיר רגולציה. זה שוטר זה, רק על השקרים האלה, היום הוא היה צריך לקבל מכתב ולא עוף מהמשטרה. לא רק לא עוף מהמשטרה, גם היה צריך לפגוע לו בפיצויים ולא לאפשר לו פנסיה תקציבית, אבל אני רוצה לומר לך את התחושה שלי. קודם כל היא תחושה של בוז גמור, בסדר? בוז מוחלט לאדם שזה התפקיד שלו, כשהתשובות שלו, יש לו כמה תשובות, אני לא זוכר, לא בטוח, אולי, יש מצב, מתיישב עם ההיגיון, אבל אני לא סגור על זה. תפסיק לזלזל באינטליגנציה של כולנו, אדוני החוקר. אתה תת-ניצב, אתה חקרת כאן, חקירה מאוד מאוד מגמתית, זדונית ורודפת, ועשית מעשים בזויים שההיסטוריה לא תשכח אותם. לא תשכח. לא תשכח אותם, כשאתה מוריד לאישה עגילים, איזה סיבה בעולם יש להשפיל אישה? סקנה בת 82 עם סרטן. ולהוריד לאישה, לאיריס אלוביץ', מורידים לה את העגילים מהאוזניים. אתם צריכים להבין, זה מעשה מאוד מאוד מבזה. ברור. מאוד מאוד משפיל. הבאה, תירוסים. ואתה לוקח אותה כאילו לבית מעצר, בנווה תרצה, שהיא תפחד ואין סיבה לעצור אותה, אתם מבינים את זה. כן. ואחר כך אתה לוקח אותה למקום שיש בו מדובבת ויש עכברים, ולה אין מזרון וקר לה. תגיד לי, אדון תלם, מה אתה חוקר פה? איפה אני חיה כשזה שיטת החקירה? אולי חבל שאותם לא חוקרים ככה. לא. מעניין איך הם היו מדברים. הם פגעו בדמוקרטיה. בוא, אני אסביר לך. הדבר הזה הוא בלתי נסבל. ואני לא מבין את בית המשפט. את מבינה את בית המשפט שמקשיב לדברים ככה? אני רוצה לומר לך, אם אני הייתי שופטת, אבל אני נקבע שאין לי מזג שיפוטי, אני ככה נורא נורא נוקבת. אני הייתי ממנה אותך לעליון האמריקאי. אני מאוד נוקבת, אבל אני חייבת לומר לך שאני כבר מצפה מהשופטים לומר לחוקר, לדוגמה, די, באמת. תת ניצב בישראל, חקירה שהיא תיק דגל שלך, אתה רוצה להגיד שאתה לא זוכר? אני מצפה ממך לתשובות יותר רציניות. אבל זאת אני, אבל אין לי מזג שיפוטי. אני יכולה אבל לומר לך, באמת, בגדול, בתוך המקום הזה, רמת השקרים שנגלו בעדות שלו, וגם אצל הפרקליטות, זה פשוט מטריד ומפחיד. הרי אמרו הפרקליטות לאורך כל הדרך... תיאוריית הצבירה הפוכה, לרוב השקרים ותקלות. אבל תראו, ותראו איך זה מתכתב עם מיירה, ואיך זה מתכתב עם חיות, ואיך זה מתכתב עם כל, עם ימית אייסמן. הרי הם שיקרו אותנו, הפרקליטות שיקרה ואמרה שהיא לא ידעה על תחבולות החקירה הפתיעות הללו. שיקרה, שיקרה. שיקרה. כי העבירה לפני 3 שבועות מסמך שהם ידעו. ברור, הראינו גם שי ניצן שיקר בטלוויזיה. שקרים בוטים. שקרן. גם אלשיך, שקרים בוטים. שי ניצן, שקרן. גם יואב תלם. גם יואב תלם. כן. כי הרי ועדת מררי ניסתה. כן, אבל אולי כן. אמרו שאין פגסוס ורוגלה. אני ישבתי אצלך פה בתוכנית ואמרתי, אני לא מאמינה לדוח הוועדה הזאת. לא, אבל אני לא מאמין. שקרים. כל הזמן יוצא עוד דברים. מכל התיקים יוצאים. באמצע עדות של דוד שרן אנחנו מגלים שהתקינו לו תוכנת רוגלה ופגסוס. עכשיו, תקשיבו טוב. אם המדינה שלי, באינסטנציות הבחירות ביותר שלה, יש את הדבר המחריד הזה שנקרא גם שימוש לרעה בכוח השררה וגם... אז איך נכנסים לזה? איך עוצרים את זה? אז אני, מה שפעני עשיתי? הנה, אבל תראה מה עשיתי. תראה, אני בסום סכם. קדימה, זה עשיתי. שלחתי תלונה לקרן בר מנחם כנגד החוקרים בתיק הזה, מתוך ידיעה ברורה. שהיא לא תטפל. שהיא לא תעשה כלום. כי על יסוד זה, אני אדרוש מהממשלה שלי להקים ועדת חקירה. ביצועי הליכים, בדיוק. אנחנו נגיע למיצוי הליכים, אל תטעו, גם בפרקליטות וגם במשטרה. לא נשכח, ואת כל הדברים האלה יחקרו, כי צריך לחקור, כי אנחנו מדינת חוק דמוקרטית. ובמקום להתנצל, עמית אייסמן יוצא ואומר לכולם שאנחנו עושים להם דה-לגיטימציה. הוא צריך לעשות לפרקליטים שלו דה-לגיטימציה.